אה חברים, אני לודי, תודה רבה שאתם צופים. בסרטון הזה אני רוצה להזמין אתכם לקונצרט של בטהובן. מתחילים. שמח שחזרתם, בטח אתם חזרתם כי אתם רוצים לשמוע את הקונצרט של בטהובן. רבותיי, בטהובן זה מין פלטפורמה, זה שעושים בה סטייקינג ופול ויש רווחים יפים. אני רוצה להראות לכם את הפלטפורמה של בטהובן. בטהובן, המטבע שלה זה ביט, אוקיי, ביט, אפשר לראות אותו בקוין מרקט קאפ, אם נכתוב ביטהובן, אוקיי, זה המטבע שלהם, עלה יפה, אוקיי, ופה אפשר לספק נזילות, ליקווידיטי, ולהרוויח אחוזים יפים מאוד. אנחנו רוצים על אינבסט כאן, אני מחובר עם ארנק הטסט שלי, ותראו כמה אפשרויות יש פה שהן מאוד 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 מעניינות. וכל פול הוא כאן בשם של איזה יצירה, פידלו דואטו, פנטום אוף דה אופרה, הכל רשת הפנטום. ואנחנו, כמו שאנחנו מכירים את עצמנו, או אני אוהב מאוד את רשת פנטום וחושב שהיא הולכת להיות מטורפת. חוץ מזה ש... אתם זוכרים שאני לא יועץ פיננסי, לא רואה חשבון, לא עורך דין, אני לא מייעץ לכם לעשות שום דבר, וכל מה שתעשו בעקבות הסרטון הזה הוא לאחריותכם הבלעדית, רק שלכם, לא שלי. אני עושה, מראה לכם דברים שאפשר לעשות בדיפיי. אז הנה אתם רואים פה למשל, בואו ניקח את זיגי סטארדס, מג'יק אינטרנט, אוקיי? מה זה אומר? אם אנחנו נכנסים לפול הזה, אנחנו יכולים לדעת ולעשות סטייקינג לכמה מטבעות, בדרך כלל זה שני מטבעות, פה אפשר לעשות לשניים, שלושה וארבעה מטבעות. תראו, לקחת USDC ו-FUSDT ומים, שלושת אלה, מים דרך אגב, זה המטבע שהוא פג לדולר, אני חושב שדיברתי על זה בסרטון הקודם, שהוא כמו דולר, FUSDT זה בעצם ה-USDT של הפנטום, ו-USDC זה USDC. שלושתם זה מטבעות שצמודים לדולר. תראו כמה אפשר להרוויח. APR 23%. לקחתם את שלושת המטבעות האלה כמעט ללא סיכון. הסיכון היחידי זה החוזה החכם פה בפלטפורמה הזאת, אבל כמעט ללא סיכון לקחתם כסף ואתם לא תלויים בתנודות הגדולות של השוק, ומקבלים עליו 23.28 APR ריבית שנתית. עכשיו אל תרוצו לעשות את זה, חכו, כי יש משהו יותר טוב מזה, אוקיי? לא פה בפלטפורמה, עוד מעט נראה לכם. אז אני חוזר לכל הפול, יש פה עוד מלא, למשל DAI ו-USDC. DAI, זה מטבע שהוא פג טו דה דולר, USDC, כמה? 19.9%, אוקיי? פה, אני לא יודע איזה מטבע זה, אבל פה זה כבר 116, ויש לנו למשל, בואו ניקח 157. מה יש לנו פה? When two become one. מה זה 157? אחוז שנתי רבותיי, זה לא סתם. 20% USDC, מטבע רגיל, 20% W Phantom FTM, זה RAP Phantom, זה אותו דבר כמו Phantom, ו-60% 100 Finance. מה זה 100 Finance? זה בעיקר פלטפורמה שעושים שם סטייקינג לסטייבל קוין, אוקיי? תראו, אתם לוקחים שלושה מטבעות כאלה, מקבלים 157% בשנה. זה לא לרדת, זה, וזה לא הבטחה ושום דבר, אבל אפשרי, כן? ומה שיפה פה שהפלטפורמה לבד יכולה לחלק לך את המטבעות, אתה לא צריך להביא את, אנחנו לא צריכים להביא את כל המטבע בדיוק ה-20%. לוקחים למשל, הכי הרבה יש לי $1,000 בפנטום, נותן להם את ה-$1,000, תחלקו לי את זה 20-60, בום, זה קורה. מגניב, נכון? אז בבטהובן אני מאוד אוהב את הפלטפורמה, גם הלוק שלה וגם זה נראה ממש ממש, אפשר לעשות גם סוואפ בין מטבעות בפנטום בעיקר, אפשר לעשות... סוואפ כמו שאמרתי, אינבסט או סטייקינג, מה שהראיתי לכם, סטייקינג אפשר לעשות ולהרוויח פה ריבית על כל מיני מטבעות שיכולים לעשות לכם הרבה כסף, אוקיי? זה. עכשיו, למה אני עושה את זה מהר? כי אני רוצה לקחת אתכם לפלטפורמה שמשתמשת בפלטפורמה, אחת מהם של בטהובן, אבל נותנת יותר ריבית. איך קוראים לפלטפורמה הזאת? ליקוויד דרייבר. ליקוויד דרייבר זה פלטפורמה שלוקחת את כל מיני, ותכף תראו, אני אכנס, hunt for yield, תצודו ריבית. כשאנחנו נכנסים פה לפלטפורמה,
אנחנו רואים spirit swap. spirit swap, כולנו יודעים, זה decentralized exchange, אוקיי? של phantom, spirit swap, אוקיי? אז היא משתמשת שם בפלטפורמה הזאת, אבל נותנת הרבה יותר ריבית, הרבה יותר ריבית. למשל, תכף אני אראה לכם, רגע. אז היא לוקחת גם את spooky swap, זה של phantom, סליחה. גם spirit swap, זה של phantom, הכל של phantom פה, אוקיי? אתם לוקחים spooky swap, spooky swap, ועושים פה ומקבלים יותר ריבית. איפה זה בא לידי ביטוי? בכל הפלטפורמות, אבל גם במג'יק לנד, אבל בבטהובן, נכון? בבטהובן, אנחנו הסתכלנו על Phantom of the Opera. מה הפצה Phantom of the Opera? אני אלך עוד פעם לפארם ונלך ל-Phantom of the Opera. כמה אחוזים פה? APR? 75.83. פה? 130. פי 2. אחוזים. עכשיו, למי שלא יודע ולא מכיר, בשתי הפלטפורמות אתם מקבלים את המטבע, כן, של הפלטפורמה, אם זה ביטס או אם זה פה LQDR, Liquid Driver, LQDR, זה המטבע, אוקיי? מה שיפה, שגם פה הם משתמשים בפלטפורמה של בטהובן, אבל פה מרוויחים LQDR, אוקיי? ואפשר לעשות עוד דברים עם ה-LQDR הזה, שזה גם מגניב. אבל למשל, תראו, פה למשל יש WBTC ו-FTM. WBTC זה Wrapped Bitcoin, אוקיי? עם Phantom שאנחנו מאוד אוהבים, זה נותן לנו 100%. 100% ב-LQDR, אנחנו מקבלים את זה בכסף ב-100% על ביטקוין. זאת אומרת, אל תתנו לכסף לשכב בארנק שלכם, בלי שהוא עושה בשבילכם משהו. עכשיו, אני חייב להגיד לכם את המושג impermanent loss. הפסד קבוע או סופי או לא יודע איך לקרוא לזה, בסדר? מה זה impermanent loss? בכוונה אנגלית זה יותר טוב. אם מטבע משנה אלה שאתם מספקים עולה פי 2, 3 בשבועיים נגיד, או 4 בשבועיים, וזה יוצר מצב שבעצם יכולתם להרוויח עליו יותר אם רק הייתם מחזיקים אותו ולא פה. למה? כי כשאתם שמים את זה בפול, הפול ישר מאזן את זה ומעלה או מוריד לכם את הכמות מטבעות שיש לכם בפול לטובת זה שיהיה שווה למטבע השני. זה קצת מסובך להסביר, אבל אתם לא צריכים להתרכז בזה יותר מדי. מה שאתם צריכים לדעת, שעם מטבע אחד, וזה הסיכון שנקרא, impermanent loss, ברגע שאחד המטבעות קופץ, כן? נגיד 2, פי 3 בשבועיים או 3, ואל תפסו אותי בזה, זאת אומרת, ההפסד הוא בערך 6%, כן? עזבו את זה שאתם מרוויחים 128% בשנה, זה לא כולל את זה, אז זה די שווה גם אם יקרה, אבל ברמה העקרונית, וזו ההבנה שלי, אני לא מומחה לשום דבר, אם מטבע אחד עולה פעמיים, או פי 2 או פי 3 בשבועיים 3, החישוב אומר שבעצם הפסדתם 6%. אז אתם יכולים תמיד להוציא את זה מהפול, למכור, או שאתם משאירים ואומרים זה יתאזן מתישהו, כן? או שאתם אומרים, האחוזים שאני מקבל כל כך טובים, שלא אכפת לי מזה. זה לא שאתם מפסידים, זה בעצם אתם לא מרוויחים כמו שיכולתם להרוויח אם הייתם מחזיקים את המטבע, את אחד מהם, את זה שעלה, בלי לעשות איתו כלום. אז הייתם מרוויחים מהעלייה שלו, אתם מבינים? אז כשאתם באים לפולים כאלה, אתם צריכים לראות, רגע, רגע, רגע. הפנטום הולך לחנוק חזק מול הביטקוין. בוא נראה אם יש לנו הפרשים כאלה גדולים, כי מן הסתם שהפנטום יעלה, גם הביטקוין יעלה. הוא הפוך, אוקיי? אז צריך להיות קפיצה ממש גדולה של אחד המטבעות, בכדי שאנחנו נגיע לפרמנט לוס, ותמיד אפשר, אתם יודעים, לא לשים את כל הכסף, ולא לשים כסף שאנחנו לא אמורים להפסיד. אוקיי, אז תראו איזה אחוזים יפים פה, 128 FTM USDC מול הדולר, הפנטום 128%, בום! אז מה אנחנו עושים? קודם כל אנחנו מרווחים LQDR, מה אנחנו יכולים לעשות עם ה-LQDR? אנחנו יכולים ללכת ל-LQDR פה, ובעצם אנחנו יכולים, כן, מעבר לזה, שאנחנו יכולים לקנות LQDR בפנטום בלי שום בעיה, להביא את זה לפה, לעשות את הספליט ולבחור את המטבע השני. LQDR זה מטבע שאתה יכול לעשות לו סטייקינג לבד ולהרוויח הרבה מטבעות אחרים. דוגמה, אבל צריך לנעול אותו.
אם אני רוצה, אני יכול לנעול פה, אם היה לי LQDR, הייתי יכול לנעול אותו לשבועיים, חודשיים, שנה או שנתיים, והייתי מקבל את המטבעות האלה, שימו לב, הייתי מקבל LQDR 20%, W Phantom, כך וכך, Lean Spirit, שזה גם המטבע הזה, אוקיי? שהוא נזיל, בו זה המטבע של ספיריט סוואפ, ספל זה המטבע של אברה קדאברה, וביט זה המטבע של בית עובד. כל המטבעות האלה באים לכם לפה, ואתם יכולים פעם ביום, או מתי שאתם רוצים, להוציא את המטבעות האלה, ולעשות איתם דברים אחרים. אתם קולטים? בקיצור, יש פה אפשרות, בהתאם לזמן שאתם עושים לוק למטבעות שלכם, ככה הריבית שלכם יותר גדולה. כרגע זה 88% לשנתיים. אוקיי? אני חושב, אני לא בטוח, לדעתי זה שנה, אבל הדעות חלוקות, אז לא בטוח. אבל בעיקרון 88%. אז זה מה שאפשר לעשות בליקוויד דרייבר. אני יכול לקחת מפה, למשל, אני אעשה הליקוויד דרייבר ופנטום, כן? אני ארוויח ליקוויד דרייבר, אבוא ל-XLQDR, אנעל אותם פה וארוויח אליהם עוד ריבית. עם כל המטבעות האלה. איך אתם עושים את זה? זה מאוד מאוד פשוט. זאת אומרת, פה זה טיפה מסובך, כי זה שתי פלטפורמות, וזה, אני אראה לכם ממש בקיצור. לקחתי פנטום $100, שמתי פה ברק טסט שלנו, אתם זוכרים, עשינו בטומב. אז, ומי שלא יודע, רואה את הסרטון על טומב, מוזמן להסתכל פה בלמעלה. ואני לוחץ קודם כל על אפרוב, אני צריך לאשר, כמו כל פעם, אני צריך לאשר את השימוש במטה-מאסק שלי, אוקיי? אז אני אעשה את זה. ובכיוון שהחשבון שלי פה הוא מאוד מאוד קטן ואני לא עושה דברים גדולים פה, אז לא דרך הלג'ר, אבל אני ממליץ לכם ממש ממש בחום להסתכל על הסרטון שמופיע פה למעלה ולראות איך להבטח את המטבעות שלכם עם הלג'ר במטמאסק, אוקיי? אני לוחץ על קונפרם, וברגע שהוא אישר את זה מופיע לי פה זאפ. אתם רואים פה פרוב על הפול הזה, ופה זה זאפ. מה זה זאפ? הוא אומר, במקום שאתה תלך ותקנה ליקוויד דרייבר וזה, תביא פנטום לפה, תביא פנטום, אני אחלק את זה כבר חצי בחצי או כמה שצריך, ונעשה את הסטייקינג, אוקיי? במקום ללכת לספיריט סוואפ, כן? שזה הפלטפורמה שבה עושים את האקסצ'יינג' ולהחליף ולהביא, פה ישר עושים את זה פה, ואיך עושים את זה? לוחצים על זאפ, ואתם רואים, הוא אומר, פנטום, כמה אתה רוצה בפנטום שאני אקח אותם? וחלק אותם חצי חצי. אני רוצה את כל הפנטום יש לי. האמת שאני לא רוצה את הכל, אני רוצה להשאיר קצת לעמלות וכאלה. אז אני אכתוב פה רק 34 נגיד, כל השאר זה יהיה בעמלות, ואני אלחץ על זאפ. ברגע שאני לוחץ על זאפ, אופה, אומר, מה שיהיה לך זה כך וכך FTM, כך וכך ליקוויד דרייבר, וזה מה שאתה מקבל. אתה מאשר? מאשר, בטח מאשר, קונפרם. הולכים למטה-מאסק, כמובן עוד עמלה, אבל בפנטום זה גרושים. כמו שאתם רואים, העמלה פה היא 0.3 פנטום, שזה כלום ושום דבר. קונפרם. אז זהו שר. אממה, אנחנו לא יודעים איפה המטבעות האלה. ה-LP שעשינו, איפה הליקווידיטי הזה? עוד לא עשינו סטייקינג, איפה זה? בשביל זה אנחנו צריכים, וזה קצת מסובך פה, אבל בשביל זה אני פה. הולכים לספיריט סוואפ, אוקיי? ואנחנו לוחצים על ליקווידיטי, כאילו אנחנו באים לספק נזילות, כן? ליקווידיטי פה, והוא התנתק לי מהארנק, חבל, אז אני אחבר אותו שוב, מטמאסק, אוקיי. והוא עושה לואודינג, חכו פה, ותראו שפתאום, מה חזר לנו? המטבעות שלנו, פתאום הם יופיעו פה, שזה your liquidity, ה-LP שלנו אמור להופיע פה, הוא בא לחכה כמה שניות, אופה, הנה זה פה, אתם רואים? LQDR, FTM, זה בעצם מה שעשינו, חצי-חצי, 3.183 זה הפול, הטוקן שיש לנו בפול, אוקיי? אז יש לנו את זה בארנק, זה פשוט לא מזוהה בליקוויד דרייבר. אבל ברגע שאנחנו באים לפה ונעשה סטייק, כי אנחנו לוקחים את הפול שלנו, את הליקווידיטי פול, ואנחנו עושים לזה סטייקינג בכדי להרוויח מטבעות. לוחצים על סטייק, והנה המטבעות שלנו, 3.18, את המקסימום שפה אני רוצה לשים בסטייקינג, לוחץ על קונפרם, נאשר את זה במטמאסק, קונפרם, וזהו, זה מאושר. אז אנחנו עם סטייקינג, אתם רואים פה, אם נפתח עם $97,
טוטס, תראו כמה סטייקינג, 902 מיליון דולר בתוך הפרוטוקול הזה. ואני עכשיו אתחיל להרוויח ליקוויד דרייבר, אוקיי? ליקוויד דרייבר אני אתחיל במקביל לפנטום, ואני יכול אחרי זה לעשות עם הליקוויד דרייבר הזה מה שאני רוצה, אוקיי? כמו שאמרתי, אני יכול לקחת את זה לפה, לנעול את זה כאן ולהרוויח עוד ריבית עם המטבעות האלה, או פשוט למכור את זה ולקחת את הרווחים. 124% חברים, 124%. זה תענוג אחד גדול, בסדר? אז זה ליקוויד דרייבר, אם אתם רוצים לשאול שאלות, אם אהבת את הסרטון הזה, לייק, שייר, תרשמו לערוץ היוטיוב, תראו מלא מלא ערך, אני עוד אמשיך לעשות סרטונים, אין כמו הדיפיי רבותיי, זה הדבר הבא, לשם כל הכסף הולך, צריך לעקוב אחרי הכסף ולפתוח את העיניים, זה מה שצריך, אל תתרגשו משוק כזה נאמור זה, בינתיים אנחנו מרוויחים בסטייקינג, וזה השנה, 2022, היא שנת הסטייקינג של הפרוטוקולים האלה, וזה בעיניי, ואני לא מצליח לעשות כלום. אז עוד פעם, אהבתם, תעשו לייק, תעשו שייר, ותזכרו, אל תיתנו לאף אחד לגנוב את החלום שלכם, כי אנחנו נתראה בחופים הכי הכי מדהימים בעולם. יאללה, ביי.